קוראים לי שי מחלוף, בן 21 מנתניה. שני ההורים נולדו בלוב ועלו לארץ. אני כרגע עובד במנהלת המעברים של משרד הביטחון. השתחררתי לפני כחצי שנה מצה"ל, מחיל הים. חוסך את הכסף לטיול הגדול שלי בחו"ל. מתכוון לחזור לארץ ללמוד הנדסת סאונד באיזושהי מכללה, ולאחר מכן להיות די-ג'יי מפורסם שמנגן בפני 50,000 איש. המסר שלי כישראלי לעולם הוא לא להסתכל בקנקן אלא במה שיש בתוכו. ישראל היא מדינה יפהפייה ומהממת עם הרבה דברים יפים לראות בה. הבחורות, הים, השמש, ולא להאמין לכל מה שרואים בטלוויזיה, כי לכל מטבע יש שני צדדים. אז בואו לפה לראות את הסיפור האמיתי ולהכיר את ישראל בעצמכם.